טבלה מעניינת, וגם מלמדת על המקור של השואה. מאוד מעניין, זה חלק מהספר שלנו, השואה בדוגים, למה השואה? שורף אתה. כמו הבדילות של 86 אלוקים, הופיע משהו מדהים. אני חושב, הרב שוורצמן, אם אני לא צועה. השאלה היא, למה השואה? משהו שאל, למה השואה? והפילי פלאים, כשעורף אתה, והקשיות העורף מנח לך בדרך, כיליון, נו, גם ביום פוקדי ופקדתי, ידוע שזה קשור את העגל, ועוד פעם מופיע פה עולם השואה, רפורמי, הנה אתם פה, רפורמי בשחור, בשחור לא יאומן, מופיע, והשנה של מלחמת העולם השנייה התחילה ב-HPA, אבל ידוע שהשואה וכל הפתרון הסופי של היטלר מחשמו ואחמן היה ב-HPB, לא יאומן. HPB, HPB, לא פייב, עכשיו אנחנו 80 שנה אחרי זה, HPB, וזה HPB, 80 שנה אחרי זה, זה לא היה פשוט, יסוד. אבל המדהים ביותר זה, שמי יוצא פה בהגבלה, לא בהגבלה, אבל בדילוג של אלוקים, של דין, אייכמן. אייכמן, אתם רואים פה את אייכמן, לא יאומן, שהתחיל את עבודה ב-HPB. וזה הנאצי, מופיע פה גם הנאצי, לא יאומן. ועוד פעם אותה קליפה מהללת שראינו שם, שהיא זאת שומעת מאחרי כל הצרות של ישראל, בגלל עבירות של תאווה, נו, זה היה התבוללות, כל הדברים שהיו בשואה. כן, הפילי פלאים זה, שממש מופיע פה גם הפסוק, הפסוק שאומר בפירוש, לא יאומן, ממש מרמז על מצב של רגע אחד, חילתיך, הלב בקרבך, כן? הלב בקרבך וחילתיך, ממש רמז שכשעם ישראל פוגעים בתורה, מקשים עורף, כן? אז מופיע המצב של רגע אחד, האיום רגע אחד, שעלה בקרבך וחילתיך, ממש נבואה ברורה על השואה, שיש הקשות עורף, כן? שיש פירה בתורה, בדיוק מה שכתוב פה, כן? ועוד פעם, מצבים קשים ביותר, לדעת שזה אנטישמיות, ונפליאו אני בעמך, מכל העם אשר על פני האדמה, כלומר, עם ישראל הוא שונה מכולם, ברגע שהם רוצים להתבלל, כמובן, זה התוצאה, ומי אלו שהביאו את העניין הזה הרפורמים, מופיע פה רפורמי בשחור, המעניין שגם מופיע בהגבלה, אסם, כן, זה, אמרנו, אסם, קשור לשמאל, אלו של, כמובן, פוגעים בקדושה בשבת, וזה אסם, קשור לשמאל, ידוע, וגם, אז זה הזכר וזה הנקבה, עליה מתפעלים בתפילה, אז, שאסם את יגון והנחה, אסם איתן יגון והנחה, ובקשים מהקדוש ברוך הוא, שיסיר מאיתנו את יגון והנחה, והיגון הולכה, כפי שבסיפורים הספרדים רואים את המייללת באסם למעלה. מכן טבלה מדהימה. יכול להיות הכל זה חוסר של אמונה. ולכן פה באותו דילוג, ההמשך הוא, למה שואה? כן, המשי עורף. כל הדברים האלה שמזמן לחורה, אבל אמונה. זה היסוד, שאין אמונה, יש כפירה, זה מקור הצרות. כן, טבלה מאוד מעניינת, מאוד משמעותית, בגלל שאתם רואים פה שכולה מופיעה בספר אחד, ולא רק זה,
היא מופיעה מפרק למד ב', מה שקרה את הסוף הפרק, ממשיכה עד תחילת למד א', 86 אותיות, כן, זה אחמן, זה האלוקים דין, זה הדין הנורא, שבא כתוסה, כפי שאמר רב, שמואל אליהו זצ"ל, ראינו שהשואה היא הייתה בגלל הרפורמים. אם כן, טבלה מעניינת, זה חלק מספר הספר שלנו, שואה בדילוגים שעשינו עם פרופסור רוברט הרליק, מאוניברסיטה גרדן סנטר בניו יורק, אחד מגדולי המדע הידוע, טילי השיוט בנויים על התורה שלו, פטר רגולישן, אם יש פרוססינג, קומפיוטר סיין, אחד מגדולי העולם, חזר בשובה שמה, איתו עבדנו הרבה על טבלאות, הוא בדק אותו לא ממצא את כולם, מאוד משמעותיות. אם כן, טבלה מעניינת ואקטואלית שעות לממשיכה להראות עד כמה הסכנה של הרפורמה מאוד מסוכנת לישראל.